ראשי עוד על הקרי כל כך מהר שהזמן עובר כל כך מהר וצריך להתעורר עופף שיער מסדר ילקוט אני נכנס אל המציאות גם נזכר חברתי שרית לכן אוכל ארוחה בשרית שהזמן עובר כל כך מהר וקשה להתעורר על המיטה הרחבה על המיטה הרחבה בית הספר היה שמש ויום אחד הוא אליי ניגש אמר אני משתמש תמיד אופקת ניקוי חומרי משמיד